כפיים לגיא על הסאונד, תודה גיא. אז זה היה בספת לפני איזה 400 שנה. היה שתי יהודים חברים טובים שהיו משותפים בעסקים, אבל מה שהם נסו, פתחו איזה נגריה, לא הצליח. אחר כך נסו כלי בית, למינו זה טוב, אתה יכול אפילו לשנות דימינו לפעמים, ימינו, מה שבא לך משה. כן. נגריה זה דימינו. כן. כל העסקים לא הצליחו. אמרנו יום אחד, אמרו אחד לשני, אתה יודע מה? בואו להיות גנבים. לא יודע, אני שמעתי שלהיות גנב זה יותר מצליח. אז פשוט, אבל עשו 3 תנאים. אחד אמר לשני, תשמע, אנחנו לא נגנוב מיהודים, ואנחנו לא נגנוב מעניים, ואנחנו לא נגנוב יותר ממה שאנחנו צריכים, רק קצת. אז בקיצור הצליחו, יום אחד גנבו כמה שקיות של שקדים, 3 שקיות גדולות שקדים, איזה אנשים בסביבה, ואיפה הם יספרו את הסחורה, לא רוצה שאף אחד, אז היה מקום מאוד שקט בלילה, איפה הם הלכו? לבית הקברות בספת. שם מתחילים לספור, לחלק שווה. אבל הכנסו ואמרו, יאללה, מה נעשה? בואו, שאנחנו נשמע אם מישהו פתח את השער, בואו נקח 2 שקדים גדולים או אגוזים, לא זוכרים אולי זה אגוזים באמת, לא שקדים. לקחו 2 אגוזים, שם את זה על השער כזה, אם מישהו יפתוח, אם ישמעו שזה נפל. בקיצור מתחילים לספור, אחד לי, אחד לך, אחד לי אחד. פתאום באמצע הלילה, השמש של הבית קברות, הוא לא יכול לישון טוב. אז ב4:30 הוא מתחיל להתנדד, אומר, אתה יודע, אני אבדוק מה הולך בבית קברות. אז הוא בא לבית קברות, עכשיו באמצע השבוע הוא שמע שיעור מהרב שלו, שלפעמים יש בבית קברות שדים. איך אומרים שדים? שדים. ולפעמים הם מדברים ביניהם, לקח את נשמות, מי ימות, מה זה? אבל פתאום הוא מגיע לשם, ומה הוא שומע באמצע בית קברות? אחד לי, אחד לך, אחד לי, אחד לך. הוא נכנס להלם, אני צריך לתראה את הרב, זה אמיתי, שדים מגיע. הוא מביא את הרב, פתאום הוא אומר, רב, תקשיב מה קורה. עכשיו היינו בסוף הספירה כבר, את הגנבים. אז הוא שומע את 2 האחרון, אחד לי, אחד לך, אחד לכי, אחד לך. הרב אומר לו ככה, אז הגנבים גונבו, התחיל ללכת מהבית קברות, פתאום אמרו, רגע, הוא צחק חזק אחד. אז אמר לחבר שלו, אבל שכחנו 2 בשעה. פתאום הם שמעו את זה, התעלפו במקום. מה המסר של הסיפור? אימן, משה. למה אינו משה? אתם יודעים מה אני אימן? בעולם, עכשיו אנחנו בניסן, עכשיו זה אביב, זה זמן טוב, לפעמים אנחנו באמת עצמנו בונים כמה שדים בראש שלנו, כמה מחשבות לא טובות, אני לא יכול להצליח, החיים שלי לא טוב, ובסוף אם אנחנו נחשוב כל הזמן לא טוב, בסוף יש באמת שדים. אז אנחנו זה זמן חדש, אני קורא לכולם שמחשבות טובות, שמנגנים, שזרוק את כל המחשבות הלא טוב, שים אותם בפח, גמרנו על זה, תקשוב טוב, יהיה טוב. שבוע טוב, תודה רבה לכם.